Peace. זה היה גריפ, סתם. עכשיו אני אתחבר אליו כניגרון. נכון, יניב? כן. אני לבל 11, לא יודע איזה לבל הוא. אני לבל גרוע. אז נתחיל על להילחמה. כן, תבחר כבר דמות. אני אבחר אותו, כאילו אבן. הנה, רואה, קוראים לו קור, והוא האבן הזאת, ולי קוראים קווינאי ואני הבת הזאת. לא אכפת לי. מתחילים. תראו. זה עדיין לא התחיל המשחק, אתם יודעים, זה עדיין לא התחיל, עכשיו רק התחיל. הנה אמבר והנה עדה. אוקיי, בואו נראה לכם. אנחנו, בטובנו, אנחנו אלופים בזה. אין מצב אנחנו לא. אם אנחנו לא מנצחים, אנחנו לא בין. תביא חייב, תביא, מה אתה פחד חייב? שלי. אוקיי, חן, לא אכפת לך שבמקרה אני משאיר אותך לבד. ממש לא. אוקיי, ככה. פטיש. פטיש! ולא, אני כשאמרו לי פטיש שיש לאבן הזה פטיש, אני חשבתי בכלל פטיש, כמו בבניים. בוא בבניים, לא מצליח לתקן. וכמעט העיף אותי, אבל בגלל שאני יודע להיות מלך ולא נוב, אז כנראה שהצלחתי לנצח. מה את עושה? נו באמת. אתה קצת מת. לא. תביא לי די, יש לי גרופי משהו, גרוף משהו. אני תופס אותה. איפה? בוא, אני ארוג. הופה, ראיתם? תפסתי אותה? תביא את הפצצה. תביא את זה. זאת מכאן. אני יודע, יש לי אגרופים חזקים. למה אין לו אגרופנים? למה? אני רציתי שיהיה לו אגרופנים. בום. דק. בוא. לא. בום. הופה, שחקת אותה. איפה היא? לא. אל תיפול. הייתי איזה מלך אני. הופ. די. אותו דבר עשיתי גם לשתייה. זה אני. די. וואי. גאון, נופל מהעולם כי אתה מלך. אתה אהבת אותי. אני ממש לא אהבתי אותך. אתה עשית את זה בכוונה. תראה עוד פעם עשית. אתה עוד פעם באת לי ליד. אתה באת לי למכה. טוב. תזהר, אני בחיים אחד. בום. אני אעשה אותה מהעולם הזה. מה אתה עושה? בוא נראה לך. עוד פעם את זה. בוא. מה זה כבר? בוא, נראה לך. אולי די להרביץ לי? אני לא מרביץ לך. זה אתה? אני כל הזמן מתבלבל בינך לביניהם. טוב, עכשיו אתה מתית, אתה רואה? בגללך אני עכשיו צריך להילחם לבד. ולהם יש 2 חיים ולי 1. יאללה, אתה בטוח תפסיד. יאללה. אני כמעט נפלתי. ואתה כמעט מתת. אני אראה להם אז. נו. אוקיי. נשמע כאילו שאתה רוצה עכשיו לרצוח מישהו. עכשיו אני אראה לכם. עכשיו כדי שלא תתבלבל, אני אשים את הצבע הזה. יאללה, נבחר כבר. אוקיי, אני אחליף משתמש. הנה, אני אחליף אליה. למה בת ובנות הן טובות, כאילו. אוקיי. בום. אוי. וואו. אוקיי. אנחנו הולכים לא להפסיד. למה אנחנו אלופים? 3, 2, 1. וופה. אני לשנייה הולך. לא, אתה לא הולך. אני צריך ללכת, אני עוד מעט אחזור. עכשיו הרובוט שלו מופעל, רואים? ובגלל שהרובוט שלו מופעל, זאת אומרת העיפו אותו עכשיו, אתם מבינים? בגלל שהוא לא כאן, העיפו אותו. אוקיי, H. אני רוצה משהו אחר.
כמו אחי אבל. הופה. בוא נראה להם. אני אלוף, אמרתי לכם את זה כבר. למה? לא, מה זה? בום. איפה אני? איפה אני? מי אני? מה אני? מי אני? אני לא אוהבת את זה. למה הוא לא כאן? אם הוא היה כאן כבר היינו מנצחים. מה לכם? בום, איזה יפי. חזרתי. בגללך מתתי, אתה רואה את זה אני? אני חי עדיין? כן? יש לך חיים אחד. לא נורא. יאללה! אפילו הבוט שלי קרא אותה. אצלנו בשכונה צריך לעודד. אתה אתה גרוע! אפס! יא אפס מאופס! שני עשים. מה? זה כזה שאלה אותי משהו. יאללה יניב! אתה יכול לעשות את זה! יניב! יש לך, השם שלך מופיע על בקבוקי קולה, אתה יכול לעשות את זה! אני לא ראיתי. Shut down. Shut up! Shut up! וואלה. אתה יכול לעשות את זה, נשמע לך. אין מצב אתה לא יכול. אם אתה לא יכול, אתה מה זה בזבזן? טוב. תחשוב מילקי קייק. מה קשור? לא יודע. תחשוב גיא טבעי. מה קשור? לא יודע. טוב. תחשוב נונסטופ גיימינג. לא יודע גם מה הוא קשור. תחשוב בראולר. אוקיי, זה קשור. בום. אנחנו הולכים... כל הכבוד, יאללה, אני שואל לך אחד, זה אחד מול שנייה, אחד. אמא, אני אמרתי שהמשחק ייגמר. שנייה. אחד מול אחד? הפסדתי. טוב, חן, אני צריך ללכת. צריך ללכת, ביי. ביי. ראיתם אותו? גם לא מצליח לנצח, גם זאב אותי באמצע שיחה. טוב. כמו שאתם רואים, אני הייתי N.Gaming, ואני מאוד מקווה שנהנתם. אם לא נהנתם, אין מה לעשות, תשאירו סאב. באמת. אין לי מעניין. קוסקוסונה עד הדולר. אם לא נהנתם, תשאירו סאב. גם אם נהנתם, תשאירו סאב. למה? ואם אתם באמת עושים סאב, תעשו סאב, נכון? אז קיצר, אתם באמת עושים סאב, אל תשכחו ללחוץ על כפתור ההגדרות בשביל שתפעילו את ההתראות ככה שבשביל שכל פעם שאני אעלה סרטון ליוטיוב אתם תקבלו את זה ראשונים. אז יאללה ביי. יאללה ביי.